אוקיי. למה זה נכון... לא יודע, תתמי עליו. מה זה למה זה נכון? איזה שאלה זו? איזה לא, זה גם שאלה לדיון בפייסבוק. מה זה למה זה נכון? למה זה נכון? מי אמר שזה נכון אבל? אתה טענת שזה נכון. מי אמר שמה שאמרתי זה נכון אבל? אנחנו מתחילים אחד חדש, לא יודע מה על פייסבוק. יום חדש, דף חדש. אוקיי, סבבה, אני אנסה את זה אחרת. נו? יש אפשרות להגיד על משהו שבעצם לא בודקים או בוחנים אותו, לעשות עליו איזושהי הכללה גסה ולהגיד שהוא תמיד כך וכך וכך? תראה, אם יש אפשרות, ברור שיש אפשרות. השאלה שלך היא אחרת, האם הכללה בלי לבדוק את כל הפרטים, האם היא יכולה להיות נכונה? כן, האם היא יכולה להיות נכונה? יכול להיות שתהיה נכונה. נגיד שאני אגיד לך, אין בחדר הזה עכשיו פיל עם שלושה ראשים. מה, בדקת? אולי יש. עכשיו, זה שלא בדקתי ואמרתי שבשום מקום בחדר אין פיל עם שלושה ראשים, זה לא אומר שזה לא נכון. הכללה יכולה להיות נכונה. במידה ואתה... בודקת כל האפשרויות. לא, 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 לא. למה? את רוצה לשאול בסוף שאלה אחרת, אבל אני מסביר לך. את שאלת, האם הכללה, בלי לבדוק את כל הפרטים, האם יכולה להיות נכונה? לדוגמה, אני אומר לך שבספר, נגיד שאין שום ערוץ בטלוויזיה שעכשיו יש שם את אחמדינג'אד, לדוגמה. עכשיו, לא בדקתי, אבל זה אומר שאני טועה? לא, יכול להיות שלא בדקתי, ואני צודק. כן, אבל כשאתה קובע שזה נכון, אז אתה בעצם מחייב את זה. כשאתה קובע שזה נכון, אתה בעצם מחייב את זה. את רוצה לשאול שאלה אחרת. את רוצה לשאול, למה דיברת בביטחון על משהו מסוים בלי שבדקת את כל הפרטים שלו? זאת השאלה. אז בואי נסביר עוד פעם. בואי, לא, אני רוצה להסביר לך עוד פעם. אם מישהו מכליל בלי לבדוק, זה לא אומר שהוא לא צודק. אבל זה אומר שגם... זה אומר שיכול להיות צודק, ויכול להיות שיהיה צודק. נכון, אבל את שואלת, למה הכללתי בלי לבדוק? נכון. עכשיו, ולמה עוד אמרתי שההכללה שלי בטוח נכונה בלי שבדקתי? זאת השאלה שלך. ותמיד. ותמיד אפילו. אני אסביר לך, אני אסביר לך. יש דברים שצריך לבדוק אותם, ויש דברים שלא צריך לבדוק אותם. מה זאת אומרת, לא צריך לבדוק אותם. יש דברים שהם נכונים מצד ההגדרה שלהם. לדוגמה, מה הכוונה? לדוגמה. בוא ניתן קודם כל את הדוגמה שעה תבין יותר. נגיד שבן אדם אומר, בשום מקום בספר הזה לא כתוב את המילה תרנגול. איך אתה יודע? אתה צריך לעבור מילה, מילה, עוד, עוד, ולהגיד, מתוך מה שבדקתי, כשבדקתי, לא זוכר שהיה כתוב תרנגול. כי אולי כתוב, אולי הוסיפו דף. אבל אני אמרתי בוודאות, מה אמרתי? שכל הקבוצות... שאחד ההבדלים, אחד ההבדלים עוד, בין הקאט שלנו לכל שאר הקאטות, היה אפרופו קבוצות. שההבדל הוא ש... שבכל הקבוצות מפחדים מפולשים זרים שנכנסים. איך שפולש זר נכנס, ישר נלחצים. מה פתאום, אתה מפריע, אתה טרול, אבל פה זה בית משוגעים. איך שבא טרול, אומרים לו ברוך הבא, ברוך הבא, בוא תשגע אותנו. למה? כי לא מפחדים ממנו. מה הוא יכול לעשות? עושים לו פוב רואף. משחקים איתו. מה אתה עבר להם? רגע, עכשיו אני אמרתי כל הקבוצות. תמיד. כן, תמיד. כולם, תמיד, בכל מקום, בכל זמן, לעולם, לנצח. אני אסביר לך, אני אסביר לך, זה עוד פעם שתביני. אני אסביר לך שתביני, לא, אני אסביר לך שתביני. אבל אם זה כל הקבוצות, אז זה גם קבוצה שלנו? לא, אמרתי חוץ מה. חוץ מהקבוצה שלנו. אני אסביר לך משהו, יש דברים שהם נכונים מצד ההגדרה שלהם. לדוגמה, אני יכול להגיד, וכל קורס בעולם, נגיד, אפשר לשפוך לתוכה משהו, חוץ מכוסות שמלאות עד הסוף. עכשיו, האם זה נכון במשפט הזה? אבל לדוגמה, כל קורס בעולם, אפשר לשפוך לתוכה משהו, חוץ מסוג אחד בלבד של כוסות, שזה כוסות שמלאות עד הסוף. להם אי אפשר לשפוך עוד משהו. אבל המשפט הזה נכון? הוא נכון, אבל לא בדקתי. מה, אתה בדקת מה? אתה עברת כל כוס בעולם מלאה ובדקת שאם אתה שופך זה? לא בדקתי, אז איך אני יודע? כי מצד ההגדרה שלו, מצד ההגדרה זה נכון. סבבה. רגע, את הבנת? כן. עכשיו, אני הגדרתי בהגדרה, אני לא יכול לטעות. אם יש עוד קבוצה בעולם,
כל זה אני דיברתי על צורת חשיבה. כשאני אמרתי הקבוצה של אליעד, זה לא דווקא הקבוצה של אליעד. מחר תהיה הקבוצה שלך נגיד, אם זה לפי הקו חשיבה שלי, זה יהיה אותו דבר. זאת אומרת, אם תמצאי קבוצה... אני יודעת שאין עוד קבוצות בקו חשיבה הזה. בצד ההגדרה, בצד ההגדרה. ההגדרה של הקו חשיבה שלי, זה הקו חשיבה. ההגדרה, יש הגדרה לכל דבר. קודם רגע, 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 לפני כן. קודם כל, האם את הבנת איך אני יכול להגיד משהו שלא בדקתי? את הבנת? לדוגמה, כל מקום שיש מים חמים, מעל 100 מעלות צלזיוס, לא תמצא בהם אפילו טיפה אחת קרה, פחות מ-100 מעלות צלזיוס. מה, אתה בדקת? מה, אתה עברת מקנקן קנקן? אבל אולי פתאום זה ישתנה. לא, אבל אז זה כבר לא 100 מעלות צלזיוס. אני אמרתי, כל זמן שזה 100 מעלות צלזיוס... איזה חוק פיזיקלי, אולי פתאום הוא ישתנה. לא, אבל אז זה כבר לא ההגדרה שלו, אבל ההגדרה שלו לא נכונה. זה כמו, כל מקום שיש תפוז ועוד תפוז, זה אף פעם אין שלושה תפוזים. זה נכון, כי אם יש תפוז ועוד תפוז, אין שלושה תפוזים. למה ההיגיון הזה מחויב? למה ההיגיון האנושי? יש לך לוגיקה בתוך המוח ש... אבל זה לא נושא השיחה. כי אמרת שזה מחויב. אבל זו שאלה אחרת. לא. זה מחויב לצד השכל. אתה צודק, נכון? זה מחויב לצד השכל. עכשיו, אני אמרתי משהו פשוט. שהגישה של מה שאני מסביר, זה גישה שלא מפחדת משום רעיון בעולם באשר הוא. עם זה אני מסכימה. יפה. מסקנה אופרטיבית, שכל גישה אחרת בעולם, או שהיא כמה גישה שלי או שלא, נכון? יש רק שתי רגע. רגע, חכי. האם זה נכון שכל גישה אחרת בעולם או שהיא כמו שלי או שלא? עכשיו, אם היא כמו שלי, אז היא לא מפחדת מקבוצות אחרות. ואם היא לא כמו שלי, אז היא כן מפחדת מקבוצות אחרות. זה מה שאמרתי. לא צריך ללכת לשאול אחד אחד. אני מראש אומר לך, תקשיבי, אם הוא חושב כמוני, הוא לא מפחד מאחרים. אם הוא לא חושב כמוני, הוא מפחד מאחרים. זה כל מה שאמרתי. אני לא צריך ללכת לשאול אותו, תגיד לי, אתה מפחד מאחרים? לא צריך. אמר לך, תקשיבי, או שהוא חושב כמוני, ואז הוא לא יפחד מדעות של אחרים, או שהוא לא חושב כמוני, והוא יפחד מדעות של אחרים. אוקיי, זה הסוג של דימוי. מה הסוג של דימוי? מה הסוג של דימוי? כי אתה מדמה, כאילו, כביכול הקבוצה שלך, זה כל כך... את באמת חשבת שכשאני אומר הקבוצה של אליעד, התכוונתי עלייך, בגלל שבגרופ את מופיעה שם, עלייך? לקבוצה. לא, כשאני אמרתי הקבוצה של אליעד, מה חשבת? שבאמת החברים בקבוצה בפייסבוק, זה עליהם דיברתי? זה ברור שלא. מה ההוכחה שלו? מה ההוכחה שלו? כי אם מישהו מהקבוצה שם היה מצטרף לקבוצה שלנו, אז מה זה אומר? אז תחליט, הוא מפחד מקבוצות אחרות או לא מפחד? כי אם הוא בקבוצה שלי... לא, לא, כשאני אמרתי הקבוצה, לרגע אחד לא התכוונתי האנשים שבקבוצה. זה אין לזה שום משמעות. יש גם אנשים שבקבוצה שלי שמפחדים ממני אפילו. בתוך הקבוצה מפחדים, מפחדים מהקבוצה עצמה אפילו. מפחדים אפילו מעצמם, אפילו לדבר עם עצמם. אני התכוונתי כסיסטמה. בן אדם שמתחבר לשכל הזה והזה, הוא לא יפחד משום קבוצה אחרת. לא משנה, יפגוש אותו משוגע, פסיכי, מטורף, אלוהים, מלאך המוות, ניסים, שדים, דינוזאורים, לא יודע מה. הוא יושב, עושה סדר, בוא נראה מי מה. אבל יש קבוצות אחרות שהן... מה שהן... באיך זה אתה רק מביא משהו שהוא טיפה ימינה, טיפה שמאלה? ישר הם, תקשיב, אתה זה, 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 זה סיפורים בינאריים. זה כל הסיפור. למה? למה? כי הם מפחדים, מה שנקרא. כמו שאמרנו שאמר, הם מפחדים. אז אני מבינה כשאמרת... כן, כן, זה ברור לגמרי. כשאמרת שהקבוצה של אליעד לא התכוונת לקבוצה הספציפית הזאת, אלא כל מי שחושב באותו קו חשיבה. לפי קו החשיבה, יפה. עכשיו, מה אנחנו למדים מכך בעצם? מה את למדה מכך? בוא נראה אם תחשבי על מה שאני חושב שאני רוצה שתגידי שלמדת מזה. שאני צריכה להסתכל על המהות. לאו דווקא על הצורה. זה שלב ב', מה שלב א'? שאת צריכה להטיל ספק בפרשנויות שלך. לפני שאת תראי, למצוא את המהות זה שלב שני. קודם כל תטילי ספק בפרשנות. כשאת רואה משפט, את אומרת, איך זה יכול להיות? רגע, זה עובדה או פירוש? מבינה? בסדר, אולי זה עובדה. אני רק אומר, תבדקי אם זה עובדה פירוש. לפני, כי לדלות את המהות זה כבר שלב נוסף. קודם כל תבין שזה רק פירוש, אחר כך תראי מה המהות. אבל את כבר ישר נכנס לך בראש שזה... הנה, זה מה שהוא אמר.
מה אמר? מי בכלל, אפילו אני לא חשבתי אפילו על זה, אפילו שכתבת, אפילו לא עלה לי בראש הפירוש שלך, כי זה ברור שזה פירוש לא נכון, כאילו זה ברור שזה סתם. תזכיר לי משהו. גם אנשים מהקבוצה הזאת, מה את חושבת? גם מי שבתוך הקבוצה הזאת, מה, אפשר להגיד להם כל דבר? גם אי אפשר להגיד להם כל דבר. עכשיו מישהו יצבן אותך היום? נגיד, יצבן אותך היום מישהו? שום דבר אחר לצבן אותך? מה שאני בא להגיד, גם עד שאת כאילו שייכת לקבוצה, גם את, יש קבוצות שלא מתאימות, לא מתאים לך להתרועע איתן. נפה, לכן לא דיברתי אלייך. כוונה היא, ככל, וזה גם לא באופן מוחלט, כוונה היא, ככל שאתה יותר קרוב לקבוצה, כך אתה פחות מפחד מקבוצות אחרות. כי אם אתה אלוהים, מי יכול להפחיד אותך? אתה מכיל את כל הקבוצות. הבנו את הנושא. כן. שאלות, תשובות, בקשות, תלונות. יש לך תלונות? אין לך תלונות, אה? על נושאים אחרים, אתה רואה. כן, מה אתה רוצה להגיד לגבי זה גם, כשעולה לך דבר כזה, גם אם נניח וזה עובדה, תנסי להבין למה זה מופיע לך. תבררי. לא, זה פשוט צרם לי. זה נושא אחר. לא,